אז שוב שלום, אברוך, אנחנו עושים את הפרק השני של החלק הזה, ואנחנו נדבר עכשיו גם על שיעה, גם על איראן, תוך כדי זה נדבר על אינטליגנציה מלאכותית ומה שקורה, וביקשתי מה-L2 שלי, שזה הנגזרת הפרטית שלי, של הג'ימני, להכין לנו פתיח. בוא נשמע מה דעתו. שלום ירון, לבקשתך הכנתי הרצאה מרוכזת בת 4 דקות המיועדת להקראה המשלבת את ההיסטוריה האסלאמית עם התובנות הייחודיות של ספרך פרק 7. הרצאה, השיאה, איראן ומחזוריות ההיסטוריה. שלום לכולם, כדי להבין את המשטר האיראני של ימינו, עלינו לחזור אחורה בזמן אל נקודת השבר המכוננת של האסלאם הפתנה הראשונה. השבר, סונה מול שאה. הפיצול הגדול התרחש במאה השביעי סביב שאלת הירושה לאחר מות הנביא מוחמד. בעוד שהסונים, מהמילה סונה, דרך, האמינו כי המנהיג צריך להיבחר מקרב השבט על בסיס התאמה וקונצנזוס, השיעים, מלשון סיעת עלי, סיעתו של עלי, טענו כי ההנהגה חייבת להישאר בתוך משפחת הנביא. השבר הפך לקרע בלתי ניתן לאיחוי בשנת 680 לספירה, בקרב קרב לה. שם חוסיין בן עלי, נכדו של הנביא, נטבח על ידי צבא החליפות האומיות. האירוע הזה הפך את השיאה לדת של התנגדות, סבל וציפייה לצדק אלוהי. המהות השיעית והשלוחות, השיאה מתאפיינת בתפיסת האימאם, מנהיג רוחני בעל קשר ישיר לאלוהים. הזרם המרכזי באיראן הוא התרי אסריים, המאמינים בשיבת האימאם הנעלם. לאורך ההיסטוריה, מהשיאה התפצלו קבוצות נוספות. העלווים, זרם סודי, השולט בסוריה, המייחס לעלי תכונות אלוהיות. הדרוזים, התפצלו מהשיאה האסמאעילית במאה ה-11 ופיתחו דת עצמאית המאמינה בגלגול נשמות. הבהאים, דת שיצאה מהשיאה במאה ה-19, אך נתפסת באיראן ככפירה חמורה בשל הכרזתה על נביא חדש. מבנה המשטר האיראני, המשטר הנוכחי באיראן, שקם במהפכת 1979, מבוסס על אידיאולוגיה טבילאית יודפקיה, שלטון חכם ההלכה. זהו מבנה דואלי, יש מוסדות נבחרים, נשיא, פרלמנט, אך מעליהם ניצב המנהיג העליון. הוא הסמכות האחרונה, מייצג האימאם הנעלם עלי אדמות, ושולט דרך משמרות המהפכה צבא אידיאולוגי שנועד לשמר את ערכי המהפכה ולהפיץ אותם. פרספקטיבה מתוך פרק 7. כאן אנו מגיעים לנקודת המבט של הספר שלי, פרק 7. בספר אני עוסק במחזוריות של המהפכות האנושיות, שסופן תמיד לחזור לנקודת ההתחלה. המהפכה האיראנית היא דוגמה קלאסית ליום השישי, השלב שבו האדם מנסה לברוא סדר חדש ומוחלט, אך למעשה נכלה בתוך מעגל שבו האידיאולוגיה הופכת לאלוהות חדשה. השלטון בטהרן רואה בעצמו את שיא ההיסטוריה, אך לפי התבנית של פרק 7 הוא רק שלב נוסף בסיבוב הגלגל. הניסיון האיראני לכפות את האמת הדתית באמצעות כוח צבאי וטכנולוגי הוא המראה שבה המין האנושי רואה את השתקפותו כרגע, שלב לפני המעבר לדף החלק של הפרק השביעי, המקום שבו המילים נגמרות והסדר הישן קורס אל תוך עצמו כדי לאפשר משהו חדש באמת. משוב דקדוקי. טוב, זה הספתח. אני אוהב, אני חושב שזה תיאולוגיה מאוד, מאוד מעניינת ומשכנעת ומאוד תואמת לנו. אנחנו המושעים, זאת אומרת, דת משה וישראל היה יכול להשביע ולעצב את השיעה בצורה בלתי רגילה, וגם את הסונות. וגם את הנוצרים, את הקתולים, ואת כל זה. לדעתי, ישראל יכולה לעצב את כל הדתות העולמיות, וגם את סין, וגם את הדמוקרטיה. יש לנו את כל זה, נוכל לעשות, לדעתי זה עניין של איך מעיזים, אבל אם כבר אנחנו בקטע עם איראן, צריכים בוודאי לעשות רפורמה של החוקה, אבל גם של השיעה. חוקה שלהם? אבל לא, חוקה איראנית. החוקה האיראנית, שהוא מבוסס על תיאולוגיה שיעית, וגם הדת השיעי, צריך לעשות שניהם בבת אחת, זאת אומרת, לעשות רפורמה, לעשות דת שיעי שמשתלב עם ישראל, שהוא משתלב עם הרעיון, השיעה זה נביא, זאת אומרת, זה משה, והוא השלטון המושאי.
אני רואה... אבל מה שההבדל, שחסר להם דברים, חסר להם כמה דברים מאוד מרכזיים, בגלל שזה קצת שילוב של מושאי וגם פלטוני. שם המלך הוא החכם, החכם הוא המלך. וזה פלטוני, זה מאוד כזה אידיאליסטי, אוטופי, שהכי חכם, והוא יודע את דבר השם, והוא מתרגם, והוא בוחר את השופטים, זה המנהיג גם העליון. ה-Supreme Leader, האייתולה, הוא בוחר את השופטים, והוא מייצג את החוקה. אבל מה שחסר שם זה קצת פילוסופיה יהודית, שאצלנו, ולפי הרעיון של הספירות, שיש את החוכמה, נכון, אבל החוכמה הוא שיטה חסידי, הוא ראש הפירמידה של סדר ההשתלשלות. אבל הסדרה של הקבלה זה כתר או רצון. זאת אומרת, הרצון האישי של הבן אדם הוא הכתר, הוא המלך. המלך הוא החכם, הוא הרצון האישי של הבן אדם. וזה משתלשל במערכת סדר ההשתלשלות של בינה, חסד גבורה, תפארת, נצח הוד יסוד, ואז מלכות הוא צריך להיות המלך. מה המלך? הוא צריך לקבל מה שהוא רוצה. הוא צריך השביעות רצון של המלך, שהוא השביעות. זאת אומרת, השיטה הזאת, לדעתי, הוא מושאי, הוא מקראי. הוא יתים מאוד מאוד, אבל הם חסר להם פרט אחת, שהם רואים באייתולה כהוא זה שדן את דברי אלוהים. אז מה שלדעתי בינה מלאכותית אישית יכול לעשות, בגלל שעד עכשיו היה בלתי אפשרי לנהל מדינה עם הרצון הפרטי של כל בן אדם. זה יותר לוגיסטית, יותר מדי, איך אפשר לזה? אבל עכשיו אפשר להביא את החוכמה לידי כל בן אדם להפוך את המלכות כביכול, שהמלך הוא הפרט, והעובדי מדינה הם פועלים, הם באמת עובדי מדינה, הם משרתי ציבור, הם מקיימים את הרצון להפוך את הפירמידה כביכול. אז שכל אדם הוא Supreme Leader. כל אדם הוא, דעתו הוא מכתיב את המציאות. כך אני חושב שזה יקרה בכל מקום. זה חייב לקרות. ואם אנחנו רוצים להיות בני חורים, אנחנו חייבים להשתמש בכלים, כל אחד מאיתנו, ולגרום לעובדים אלה שמעצבים, שמהנדסים, שבונים את המערכות, לעבוד בשבילנו, בתוך שאנחנו מודדים ומפקחים עליהם, והם עושים בדיוק מה שאנחנו מבקשים מהם. בלי זה הם ממש מקבלים שכר כדי לקיים, לתכנת בשבילנו, ואנחנו מודדים אותם. צריך לעשות to invert, איך אומרים, להפוך את הפירמידה, שיהיה פינצטות, שאנחנו, הפרט יעבוד על עובדי מדינה עם פינצטות, שהם יעבדו בדיוק מה שאנחנו רוצים. בדיוק. תראה, עכשיו וזה צריך לבוא לידי ביטוי גם באיראן. אני חושב שאיראן הוא שדה המבחן, גם של דת וגם של שלטון חוקה, בגלל שזה מסגרת חוקתית מאוד מרשימה. יש להם, זה רעיון טוב, רעיון של חכם שולט, זה טוב, זה לא עוצמתי, זה לא גנרל, זה לא רוצח, זה חכם, זה נביא. זה רעיון טוב, אבל לא השלימו את המלאכה. לדעתי צריך להיות, אנחנו צריכים להיות בשבילם את השיעה ה-12, שבתוך התוהו ובוהו, להשלים להם את המלאכה, להביא את הזה. ישראל. אנחנו צריכים להביא להם את החוקה הכי טובה, לעשות את הרפורמה של השיעה, לתקן את זה עם בינה מלאכותית, מותאמת אישית, שביעות רצון, תשים לב, שביעי, הדור השביעי, שביעות רצון. לדעתי צריכים להשלים להם את הנרטיב הרצויה עליהם. תראה, בפתיחה שביקשתי מה-L2 שלי, ככה נקרא הנגזרת של הג'ימיני שאני מפתח, שכחתי לבקש ממנו להזכיר שבשיעה הם מאמינים שיגיעו שני נביאים. הם מאמינים שישו ומוחמד יבואו יד ביד ויצילו את העולם. הם מאמינים בשני נביאים. שזה קצת שונה משאר הדתות, אם זה הנצרות ואם זה היהדות ואם זה האסלאם הסוני, שהם מאמינים בדמות אחת. אם זה באסלאם, בספר הקוראן. לא, יש הרבה.
יש הרבה שמאמינים בכל מיני, הבהאי גם, אבל השיעים באמת, יש להם, בסדר, אבל יש לנו הרבה נביאים. כן, אבל אני לא חושב נכון. שיש אדם, יש הרבה צדיקים אצל הנוצרים. כן, אבל הם מדברים על השיבה, על החזרה של האימאם הנעלם, הם מדברים שהוא יגיע יחד עם ישו. זאת אומרת, יגיעו שני אנשים, שני נביאים יגיעו ביחד כדי לעשות את המהפכה. לא נביא אחד יגיע לעשות, לא משיח אחד, לא ישו אחד, אלא שניים יגיעו ביחד. ואני אמרתי, יש יותר סיכוי שיגיעו שלושה. כי אם זה אבל אחד לא, וזה שניים בסדר. וזה שלושה, אבל אני חושב, אי אפשר להרכיב את כל העולם על בן אדם אחד, או על מלך, או על יתולה, המנצח הוא כותב את הנרטיב. וצריכים לדעת, לפי דעתי, כמו שאומרים, ביבי, ג'אנו, ביבי הוא המלך, הוא הנפש שלהם, הוא יכול להיות הגואל שלהם. תראה, צריך גם לכתוב, הוא יכול להיות שהוא יהיה המאדי, יכול להיות שהוא המאדי, ביבי, הוא המאדי שלהם, אוי ואבוי. שיביא להם, למה לא לכתוב? אני חושב שצריך להיות שיעה, כמו שיש רגע, נראה לי כנסייה שיש... האנגלית, כנסייה הרומאית, צריך להיות... נראה לי שאתה לא מבין אותי. אתה לא מכיר אותי כנראה, את האידיאולוגיה שלי, אבל אני מבחינתי מטרות המלחמה זה החלפת השלטון בישראל. המשטר בישראל, לא השלטון. כמובן, זה גם כן. אני אחרי זה, מבחינתי, נעשה כל... שתי הניסוי עליהם, תן לי ואז רגע להגיד משפט עד הסוף, נייבא אבל... את זה עלינו. אני מבחינתי, כל חונטת השלטון צריכה ללכת. כל הניצבים ומעלה, השופטים של המחוזי ומעלה, חברי כנסת ומעלה, כולם צריכים ללכת. המחוזי מושחת. מחוזי, אני יודע, אברום, תן לי לדבר מחוזי קצת. מושחת. רגע, אברום, תן לי צ'אנס. טוב, תן לי. אני אומרת רק את החלק שלי. אני מבחינתי, יכול להיות שחלק מהם יכולים לחזור. גם משפחות הון יכולות לחזור. אבל כרגע הם כולם מבחינתי עומדים למשפט. כל 3,000 עד 10,000 אנשים שמנהלים את מדינת ישראל, עיכוב לחקירה, עיכוב לחקירה. הם עיכוב כולם, לחקירה. כולם, חקירה. כולם. ויהיו כאלה שיצטרכו. חקירה. כן. חקירה, אז... חקירה מלאכותית, שפתוח לתלונות הציבור. נכון, והאינטליגנציה המלאכותית תפתיע אותם, כי הם לא מבינים באיזה מהירות אנחנו נאסוף את החומר, נמצא את החומר ונגיש נגדם את כתבי האישום. ממש. אז כשאתה בא ואומר לי... חקירה מלאכותית פורנזית, כן? יתפוס את כל הפשעים שלהם, מאוד מאוד מהר. כן. וזה רופאים שפושעים רוצחים, הם פשוט גורמים בגלל התניות מחברות תרופות וחברות שירותים רפואיים, נותנים לאנשים את הטיפולים הלא נכונים. הימנעות. ומונעים מהם טיפולים נכונים, שלא נדבר על שקר. ניגודי עניינים, ניגודי אינטרסים, הכל. עכשיו, למה אני אומר את זה? למה אני אומר את זה? כי אתה בא ואומר, אנחנו יכולים לעזור למשטר האיראני, לשפר את המשטר האיראני שיהיה טוב. ואני בא ואומר, מאיזה מקום אנחנו באים? כאילו, משמע, כאילו המשטר שלנו כזה צדיק, המשטר שלנו נכלולי. כל שירותי הביטחון, שב"כ, משטרה ומעלה. אני אגיד לך למה. בגלל שאנחנו שמנו את כל האנרגיה שלנו על הביטחון ועל המוסד שלנו. קודם כל היה צה"ל ואז המוסד, זה היה בגלל שידענו שאנחנו צריכים את ההגנה הזו על היהודים, אנחנו צריכים את זה, והיה הסכמה חוצה זה שהמוסד הוא מציל אותנו, ובלי זה אנחנו עבודים. אז אנחנו נתנו את כל האימון, אבל הם משתמשים סוגי התחבולות שלהם לתוך האזרחות, זה מיובא לאזרחות. אז כל הדברים הטובים שאנחנו אוהבים בתחבולות נגד האויב, זה נכנס עלינו לשעבד אותנו. זה בגלל שלא ידעו, האליטות, היה להם את היכולות האלה. אז מה יעשו? מי שיש לו יכולות אבל אין להם הגבלות או איזונים או שיטה, הם משתמשים בזה, זה ניצול, זה כמו ניצול, זה לא בכוונה, זה ניצול כמו בכל מקום, כל אליטה, כל בן אדם, הימין, שמאל, כולם יעשו את זה. אני לא חושב שזה רק השמאל, זה הימין, זה כולם, זה כל החונטות. אני לא רואה הבדל בין ימין לשמאל. אז זה יהיה בדיוק אותו דבר עם הימין, עם הדתיים, עם החרדים, זה יהיה בדיוק אותו דבר, זה יהיה עם הליכוד, בדיוק אותו דבר. עוד יותר, לא יודע אם זה עוד יותר.
אולי לתקופת חסד, אבל צריכים משהו אחר, שאף אחד לא יכול לעשות את זה, שהכל שמור, והכל בדוק, והכל מבוקר, יש תוצאות לפרט, ושאפשר למדוד, ובשביל זה, זה מהפכה, זהו המהפכת המידע הגדולה, יותר מ-AI, יותר מבינה מלאכותית, המהפכה הוא העברת היכולת לידי הפרט, לידי המשפחה, לידי קשר אישי, שאתה לא צריך את התיווך של המדינה או הבנקים כדי לשדוד אותך, כדי להיות המתווכים ותמורת התועלת שלהם, התועלת זאת אומרת תוך הסחיטה. אז אנחנו יכולים במקום זה שיהיה פרוטוקול בין אישי. אתה לא פעם אומר שיש למדינה או לישות החברתית המשותפת, יש צורך בה, אם אתה מדבר על תשתיות לאומיות, כמו חקירה, מחקר גרעיני וכבישים, אתה כן מסתכל ואומר, יש צורך באיזושהי ישות למה לא? משותפת, למה לא? שתפעל למען אתה החברה. מתנגד לקיום חכם? למה בעיה? מדינה הוא דבר חכם, מדינה זה עתיק, זה חכם, זה משתנה. אנחנו לא צריכים להיות דוגמטיים על זה, על איך זה יהיה. אף פעם לא היה מדינה אחת של ישראל. היו 12 שבטים, היה ממלכה אחת, 2 ממלכות. אז זה דינמי. אני לא רואה הכרח יהודי להיות במסגרת. אני אוהב את הפדרציה של מידע. אני אוהב פרט, את ממשלת הפרט, ריבונות הפרט, מעצמת הפרט. אבל לדעתי, הרעיון של 10, זאת אומרת, עד עכשיו ניסו לכמת מרחק, 10 קילומטר, 10 ליטר, לכמת משהו, למדוד כמות, אבל הדרך למדוד איכות, זאת אומרת, מה שאתה רוצה. אז אני חושב שצריכים עכשיו להיכנס לעידן של למדוד את האיכות של מה שהבן אדם רוצה, ואת התועלת של הדיוק, מה בדיוק הוא רוצה, ואיך הוא בדיוק רוצה לשתף פעולה, וכדי לבנות כלים מאוד מדויקים לרצונות של בן אדם ולשביעות רצונו, וזה העידן הזה, לדעתי. תראה, כשאני... לעשות שם, רציתי להשלים, ולעשות פה מאוד מאוד חשוב, אבל בגלל שיש משבר וכל הכוחות ויכולות והשיתופו העציר נגד איראן, אז אני אמרתי, למה נעשה את זה שם, הם עם, אפילו התיאולוגיה שלהם תומכת בזה, אז לעשות את זה שם, ואז להעביר את זה חזרה, אנחנו חייבים דחוף, רפורמה, בצורה גדולה, ואנחנו לא מי שיכול להטיף לאף אחד, אז בינתיים, אנחנו כשלנו, מדינה כושלת, מדינה דוחת, האוכלוסייה מושחתת, מנצלת כמו גנבים בלילה, היה להם יתרון? לקחו את היתרון כדי לשתף עם החברים שלהם. זה כמו החברים, משחקים, זה מגוחך. זהו הבסיסי, זהו הפשעים, זה ההתנהלות הצפויה, הבזויה ביותר, לחלוק עם החברים, יתרונות, ותוך לדכא או לשים אנשים ברשימה שחורה בגלל שהם לא מכירים. זה כל כך קטנוני, זה רדוד. איך הגענו למצב הזה? אני רואה את הקריסה, וראיתי אותה כבר לפני הרבה זמן, ולא ייחסתי את הקריסה לאינטליגנציה המלאכותית, אבל כן ייחסתי את הקריסה בזמנו ליכולת של האינטרנט להעביר מידע, לרשום מידע ולחשוף מידע. אני רואה שעכשיו הם עושים את הפעלול הקלאסי מרשימת אפשטיין, שהם נותנים לקהל את ההצגה, כאילו הם חשפו את הרעים, ובזמן שאני יודע שמי שחושף את פרשת אפשטיין הם הרעים האמיתיים, הם הנציגים של הרעים, וכל מיני כאלה שמצטטים אותם, שהם פשוט אידיוטים תורניים, שחושבים שהנה חשפנו את פרשת אפשטיין, שזה קשקוש גמור. הרעים עדיין בשלטון, הנבזים עדיין בשלטון, האנסים עדיין בשלטון, הרוצחים עדיין בשלטון, מפרקי המשפחות הם עדיין בשלטון, אבל כן אני רואה את הקריסה. אני כן רואה שהם, זהו, זה הסוף שלהם, ואני רואה איך שהאינטליגנציה מלאכותית מאוד עוזרת לנו
להגדיר אותם, וזה דבר שאני שומע ממך שאתה אומר עד כמה המחשב יכול לדייק את הרצון שלנו, עד כמה המחשב אתה יכול לשוחח איתו ולהביא אותו לכך שהוא יבין בדיוק מה אתה רוצה. לצורך, אם אני אתן דוגמה, אתה נכון, רוצה והתיאום. כן? אני אתן דוגמה, אם בן אדם רוצה לנסוע לחו"ל, למשל, אז בשיחה עם אינטליגנציה מלאכותית, הוא יצליח להסביר איזו חוויה בדיוק בחוץ לארץ הוא רוצה שיהיה לו, והאינטליגנציה המלאכותית תצליח להסביר לו איזה טיסה כדאי לו לקחת, איזה סחירת רכב, איפה לקחת את המלון, איזה סוג של טיולים לקחת, כדי שהוא יקבל את החוויה שהוא... זו חוויה נפשית מחודדת. כן. זה לא יומן, זהו הנבואה. אני באמת, כשלפני הרבה שנים, ניסיתי להבין איך אני לבנות שיטה כזה של לוגית, רציונלית, של החוויה היהודית, של הנבואה. אני קראתי לזה, ושל המדינה, וחשבתי הידיעה המחודדת של כל הבן אדם, באיפה שהוא נמצא ומה שהוא רוצה, זהו החוויה של הנבואה. מה אתה רוצה, באמת, ואיזה כלים, ואיך אתה יכול להפעיל אותם, מה עוד? זה ידיעת השם. זה ידיעת האלוהים, לפי הנסיבות האישיות שלך, רק שנייה. סליחה. מה גילית? חשבתי ששרפתי משהו בשביל הילד שיש. You can come and eat. סליחה, שהשארתי משהו על הגז. לא, זה רק ההוכחה שאתה בסדר, טוב. שאתה לא דיפ פייק, שאתה איש אמיתי. יש לך למה? חברים, משפחה למה? ומשהו שנשרף על האש. כי כן, ודאי. האינטליגנציה המלאכותית כרגע עוזרת למנוולים להסיט את תשומת הלב ולייצר אשליה מחודשת של הסיטואציה. אבל אני רואה את הסוף שלהם. אני רואה את הסוף של לשכת עורכי הדין, איך היא מתמוטטת. אני רואה את הסוף של משטרת ישראל. זה מוכרח. משטרת ישראל עדיין. סיימה את הקריירה. החזון שלי למשטרת ישראל זה משטרת הפרט. שמשטרת ישראל, אני גם הגשתי תלונות נגד ראש עיריית ירושלים והיועץ המשפטי שלהם. אני הסברתי להם שצריך משטרה. כן, אבל המשטרה עכשיו מתמוטטת. יש עכשיו שתי משטרות. נכון, אבל הם משטרים, יש שתי משטרות. מה שבגלל זה כל המחלוקת, יש שתי משטרות. עכשיו, אני הצעתי להם, לשוטרים שלקחו את זה, שצריך, ואני גם כתבתי לשר המשטרה, וכתבתי לשרים, משטרת הפרט, שהוא שוטרים שלוקחים תמונות תשיש, שלוקחים תלונות של הפרט, והם הולכים לעובדי מדינה, ואומרים, יש תלונה נגדך, ונכנסים לתוך הרשויות, ואומרים, יש דרישות נגדכם, ולוקחים ובודקים אותם, ולוקחים תלונות, ובודקים את העבודה שלהם. זאת אומרת, הם בודקים את העבודה של הרשות, צריכים לבדוק את העבודה של הרשות, חייבים להטיל ביקורת, אולי עכשיו, זאת אומרת, עיניים, עכשיו שיש שתי משטרות, כשיש לנו שתי משטרות ותתחיל להיווצר תחרות בין משטרת רינת סבן למשטרת בן גביר, אולי יהיה תחרות ביניהם בלקבל תלונות. אחד בודק את הרשות ואחד בודק את הפשע. לא, זה לא תחרות. תחרות, אני אתן לך דוגמה לתחרות. כשהקהילה הדתית חרדית הקימה את רשת האמבולנסים הארצית, איך קוראים להם? שזה לא מגן דוד אדום. זקה. לא זקה. לא זקה, אלה שיש להם משבצות על האמבולנסים. בסדר. סיוע אזרחי, אני לא זוכר איך קוראים להם. אז הם התחילו לעשות תחרות להגיע לאירועים. הם ממש היו מתחרים מי יגיע ראשון לפצוע, מי יגיע ראשון לבעיה, ובאיזשהו שלב מגן דוד אדום הצליח, איחוד הצלה. איחוד הצלה. הצלה. אז כשהיה תחרות בין שתי גופי הענקת שירותים רפואיים, האזרח הרוויח. ואם יהיה תחרות בתוך המשטרה... כמובן. גם על הבית דין עכשיו רצו... I'm talking, please.
יש עכשיו את הבית דין שנתנו סמכויות לדיינים כדי לעבוד מגשרים על מחלוקות, זה קרה היום. אני אולי גם סוף כתבתי סוף להם את ההצעה הזאת, ויצו יפסיקו שצריך... לפרק משפחות בישראל, כי זה אז ארגון. קודם כל, בית דין מפרק משפחות טובות. הם עושים, הבית דין רצו להיות כמו שופטים, ועשו בדיוק כמו אותו דבר, אבל אולי הדבר הזה שמאפשר להם סמכויות לגשר, ואז אפשר עכשיו להכניס כלים חכמים לגישור חכם עם הרבה מידע, אבל העיקר, לדעתי, דיין או שופט, שהוא יכול להורות על עובדי מדינה לעשות משהו. בגלל שעובדי המדינה הם אלה שגורמים. אז צריכים שופטים שמורים איך עובדי מדינה צריכים לעבוד לטובת הפרט. ואז התחרות בין סוגים שונים של שופטים, זה יהיה טוב. בגלל ששופט, אם דיין יכול להראות ולפתור בעיות, ואם בית משפט רק נתקע בטכניקות ובולם את הנגישות, ואז רואים שיטה אחת שטובה, אז יכול כולם להיות. ינהרו לשיטה טובה. אז אני חושב שבשביל זה הצעתי זה שופטים פרטיים. תראה, ואז יהיו שופטים שונים. תראה, בעולם התחתון, לגשת לשופט, זה קורה בגלל, בעולם התחתון של פעם, שלפני 20 שנה, לא עכשיו. לגשת לשופט זה כדי לפתור מחלוקת. זה לא כמו שאנחנו היום בבית משפט הבזוי של מדינת ישראל. אחרי המחלוקת. בית משפט... תן לי רגע להגיד, אבל אברום, תן לי רגע לדבר. אתה נכנס לי בדברים, וזה זום, אי אפשר לשמוע את שנינו ביחד, זה לא כמו שאנחנו יושבים בסלון. אם אתה מדבר, לא שומעים אותי, אם אני מדבר, לא שומעים אותך. אז בית משפט הבזוי של מדינת ישראל הבזויה, הפך להיות לכלי מלחמה. אחד תובע את השני בשביל להילחם בו, בשביל להכאיב לו, בשביל לעשות לו רע, בשביל לקחת ממנו כסף. ובזמן שבמקור בית משפט נועד ליישב סכסוכים, שני אנשים לא מצליחים ליישב סכסוך, הולכים למישהו חכם יותר, מנוסה יותר, ואומרים, תחליט אתה. זה כמו שאני ואתה נתווכח על איזושהי תיאוריה פיזיקלית, ואנחנו לא נסכים, אנחנו נלך למרצה לפיזיקה ונגיד לו מה נכון, מי צודק מבין שנינו, כי שנינו רוצים את האמת. אז אם בית דין דייני, הוא באמת רוצה ליישב סכסוכים בתוך הבית, ולעזור לבית לעבור מהמורות בדרך שכל בית עובר, אז כמובן שיותר בתים ייגשו אליו כדי שיסייע להם. אם שופט מצליח כן. סליחה, רק קצרה, עצם התייחסות לבית משפט או לבית דין ולא לשופט, הוא גם בעיה מחשבתית. זה לא בית משפט, אין כתוב בית משפט במקרא, כותב שופט. נכון. אתה ניגש וישפטו. זאת אומרת, העניין הוא לא הבית, המוסד. זה המעשה, האנשים, הנגישות. עצם הנגישות היא חיוני, אבל כל המערכת של בית, שיש סביב לבית חומה וחצר, וצריך לדפוק על הדלת, וצריך להיכנס, הנגישות הזאת, הוא מחשבתי, הוא לקוי. הוא חסר בתכלית. זה לא בית, זה אדם שיש נגישות מהירה. אתה צודק ב100%, וזה נמצא בוויכוח בשיח הציבורי. כמובן שזה לעולם לא יגיע לתכלית במדינת ישראל. אני לא מאמין שמדינת ישראל תצליח להתגבר על הבעיות שלה. למה לא? לא, אני אין סיכוי. ואתה. לא, אני ואתה, למה לא? לא. צריך אבל להעיף עוד את המדינה אחרים, הזאת. בוודאי. לא, להעיף את המדינה הזאת מהחלון ולהתחיל מההתחלה. אין. אתם יכולים להמשיך לחלום שהדגל והמדינה והחוקים האלה יעבדו. אבל יש הצלחות מדהימות. בסדר, אבל הרבה יותר טוב שיהפכו אותנו לסבון. אני שמח שאתה... אני שמח שאתה מתנגד לדעתי, ואתה בעצם מציג את מה ש95% מהציבור חושבים, שמדינת ישראל צריכה לשרוד. אני שייך לאותם קיצוניים שאומרים, חבר'ה, זה אבוד, זה רקוב, זה גמור, צריך להוריד את הבניין הזה ולבנות מחדש, תשכחו מזה, בית משפט לא נועד לעשות צדק, החוקים לא נועדו לעשות צדק, המשטרה לא נועדה לעשות צדק, היא לא תעשה צדק לעולם, הפרלמנט לא יעשה צדק לעולם. אבל אם אתה מאמין שעוד אפשר להפוך את מדינת ישראל למשהו טוב, אם אתה מאמין למשהו טוב, אז הוויכוח על זכות העמידה הוא בלב הוויכוח. למי מותר בכלל להיכנס לבית משפט ולהגיש עתירה?
ואתה רואה שבית המשפט במדינת ישראל, יש חלק שמותר להם להגיש עתירות ומממנים להם את העתירות, וחלק שאסור להם להגיש עתירות ולא מממנים להם את העתירות. יש פה שתי מגבלות. הם חוסמים אותי. נכון? זאת אומרת, בטכניקות, אף פעם לא אומרים בגלל שכתוב כל כך טוב, אבל בטכניקות, חסימות, בלמים, טכניקה, סיבות, אני לא יכול להגיש עתירה נגד מדינת זה ישראל. לא יאומן, זה פשוט לא יאומן, זה לא יאומן, זה תופעה, זה סיוט לחזון היהודי, לתפילות של שנות 2000. זה מה שקורה כאן, זה לא יאומן. הפרופסור כהן אליה, ואני עדיין לא מבין איזה איך אדם עדיין אנשים גאון, מאמינים במדינת ישראל בזמן שהם חיים את הסיוט הזה. למה? אבל אנחנו צריכים מדינה, מה יקרה לנו? אם לא היה לנו מדינה עכשיו, תעשה אם לא סדר היה לנו בדברים. מוסד, תראה מה היו עושים לנו. לא, אז רגע. בשביל זה רק בשביל, אבל אחרי אנחנו צריכים את צבא. האויב, אנחנו צריכים אז צבא. אנחנו צריכים צבא. צבא אולי בלי מדינה, צבא בלי יגן מדינה. עלינו. מדהים. במדינת ישראל הבזויה, שנבנתה על ידי אנגלו-אמריקאים, בניגוד לציונות, ושתלה לנו את הקוד הזדוני הזה של החוק, והיא עשתה לנו טובה. אבל לא הכל, יש חלקים שטובים. אז למה לקחת, למה לא לבנות? בסדר. יש 3 רשויות, זה הנוצרי. אני אומר, 3 רשויות זה דבר נוצרי. 10 רשויות, בואו נבנה מערכת שכל הרשויות שנשארו רשות, שבנו בשיטת הסלאמי, תראה, אנחנו לא רחוקים מהקריסה. אנחנו לא רחוקים מהקריסה של מדינת ישראל. זה קרס, זה שרידים. מי השרידים? בונים מחדש, זה כבר קרס, אבל לא חייב לשבור את זה לחלוטין. אפשר לקחת אותם, זה קרס, זה לא עובד. כולם מבינים. החברי כנסת, הם לא מבינים מה הם עושים שם. הם נכנסים, הם נשלטים על ידי, אני תובע, יש לי בג"ץ מה זה חברי כנסת? של אתה מדבר על הנוכלים? אתה מדבר על טובים. 120 נוכלים ממומנים שנמצאים שם אבל לא, בבניין אבל הזה בירושלים? הם אנשים הכי טובים שיש. אלה הכי טובים שיש? זה הכי טוב שיש, אז המצב שלנו על הפנים, אבל הרבה יותר ממה שחשבתי. זה מתחלף, אבל מה שמאחריהם הם לא מתחלפים. זאת אומרת, לפחות יש איזושהי רף שאפשר להגיע, לבחון אותם. אז זה כבר שמו אותם יותר טוב, בגלל שהאלה לא יודעים מי הם. והם יכולים, חלק טובים, חלק לא, חלק קנויים, חלק מקובנים. אז אנחנו לא יודעים, אז האלה שנבחרים יותר טובים. ויש ישראל, במקרה יש הרבה כישרונות בעם. יש הרבה. אברום, אני כל החיים שלי עובד בניין. לא משנה איזה מקצועות, למדתי מחשבים ובניתי דאטאבייסים ולמדתי אדריכלות ולמדתי כלכלה. נכון, לא השלמתי חלק מהלימודים, אבל בסופו של דבר תמיד חזרתי לעבודת הבניין. תמיד חזרתי. זה בעצם המקצוע שאני הכי חזק בו, ואני יותר מ-30 שנה בתחום. ואני אומר לך, כשאני רואה בניין ואומרים לי פה צריך שיפוץ, אני זה שעושה את הערכה, איזה חלקים בבניין צריכים ללכת, מה לא ישרוד, איזה קיר ייפול, אם זה בגלל שרוצים להזיז את הקיר ולהרחיב חדר, ואם זה בגלל שהקיר לא יחזיק את התקרה. אם זה בגלל אז ישראל, אני אומר לך, בית המשפט הישראלי רקוב, הוא לא רקוב בגלל האנשים שיושבים על הכיסאות. בטוח שיש שם כמה שופטים שהם עוד יש להם לב טוב. אני לא אומר את זה. בית המשפט. אבל הוא זה בנוי. לא בית המשפט, זה עורכי דין. יש מה שנקרא הצורך של הפרדת רשויות. אבל כל הרשויות הם עורכי דין. רשות השופטת 100%. רשות המחוקקת יש אולי 70% של המחוקקים. אני לא יודע למה אתה קורא להם עורכי דין, זה עוכרי דין. הם לא עורכי דין, בוודאי. עוכרי דין, זה לא עורכי דין. הם אנשים, כל אחד, יש אנשים טובים בעם, משפחות מצוינות. יש, אני לא אומר שאין. אז הם צמחו ממשפחות מצוינות. אבל השיטה אבל אנחנו עומדים לפני סדום. שהפתיע אותם. אנחנו עומדים לפני סדום. הם מלמדים אותם לשקר. אבל חייבים לשקר. עורכי דין מצוינים אומרים, התפקיד שלי זה לשקר. אברום, על מי אתה מגונן?
אברום, על מי אתה אני מגונן? לא מגונן, בגלל שהם הטובים של בנינו אברום, ובנותינו, אני הם הולך להרוס הטובים. את סדום, ואתה בא ואומר לי, יש שם 100 צדיקים. אני אומר לך, אם יש שם 100 צדיקים, אז בוא נוציא את 100 צדיקים החוצה ונהרוס את סדום. יש שם השיטה. שהשתכנו, אנחנו עובדים בשיטה של משתפי פעולה. זה שיטה, שמישהו, אנשים לא יצאו מהקונספציה, צריכים לשבור את הקונספציה, אנשים טובים. אני חושב שרובם אפשר לקחת, אבל הקונספציה היא אני גם משרתת חושב. כנראה אני גם אינטרסים חושב סמויים, של שאפילו... פיננס, של בנקים, של גלובליסטים, של, אני לא, כל המילות המפתח של הזה, אבל כנראה אנחנו אז לשנות את השיטה. אז איזה שיטה? קודם שיטה חוקתית, כל החוקים האלה לעלים, שיטה חוקתית למען הפרט, עם מושתת AI, שהוא בונה וממנף את היכולות של כל אחד מאיתנו, לעוצמה אישית, לשביעות רצון. אז יש חלון הזדמנות נדירה מאוד, תראה, לשנות את כל המצב ולשכנע אנשים. הקפיטליזם, לשכנע את אלה. הקפיטליזם במידה מסוימת יצר מצב שרצונו של הפרט בא לידי מימוש. בעצם יש שוק, ואתה קונה עם הכסף שלך את מה שאתה רוצה. ואתה בעצם מייצר את הכסף שלך, הוא זה שמייצר את השוק. זה בסיס ברעיון הקפיטליסטי של שוק חופשי שמתנגד לסוציאליזם ולדרכים אחרות, אומר, תנו לבן אדם להחליט, בארצות הברית גם מדברים על הזכות של האדם להיות מאושר. The right to pursue happiness, הזכות של הבן אדם לרדוף אחרי האושר שלו. זה דברים שאין לנו אפילו בתיאולוגיה ובמחשבה הפילוסופית של המדינה שלנו. לא, זה אצלנו. שמחה, הפכו את זה לשמחה, אבל אצלנו זה שביעות רצון. זה תופעה מאוד מעניינת של הנפש. לא שמחה, לא תאווה, אלא שביעות. זה מדד 7. תן לי לשאול אותך שאלה אחרונה לסיום, יש לנו 1.5 דקות לסיום. תן לי לשאול אותך שאלה אחרונה, וזה קשור למה שדיברנו בפרק הקודם בהתחלה, אוקיי? טוב. האבולוציה. הרבה אנשים אומרים שהאבולוציה היא החזק שורד, ואחרי זה אמרו המתאים שורד, ואני אומר האבולוציה זה המעמיד צאצאים שורד. בלי העמדת צאצאים. המי? מי שמעמיד צאצאים העמדת שורד. צאצאים. תן לי לשאול את השאלה עד הסוף עבור. מי שמעמיד צאצאים שורד, זאת אומרת, בחברה שאין העמדת צאצאים, זה חברה שתמות. מה המסגרת שתגן על המשפחה? הרי אי אפשר להעמיד צאצאים בלי משפחה, אלא אם כן אתה חושב כמו יובל נוח הררי המשוגע, אבל ילדים צריכים לגדול במשפחה. מה הוא הבסיס העקרוני, יש לך דקה לענות, להגנה על המשפחה? קודם כל, בינה מלאכותית אישית, בוודאי, הוא הדבר, הוא יכול להגן על הבן אדם, זה כשבן אדם נולד, הוא נולד זכות יסוד לשאת כלים. זכות יסוד נפשי, ותקנו באמנת רשות הפרט, לשאת כלים מתקדמים, עליו הוא יכול גם יש לו זיכרון על כל הזה, ילד נולד והוא שוכח את כל מה שעד גיל בנעוריו, פה הכלי זוכר, יודע את כל הדברים, מה טוב לו, מה לא טוב לו, וממנף אותו, ומגן עליו, ויש לו זיכרון מבודד,